חי בנפשי עם עוד שירים רבים, שנים ארוכות, אז קרוב לוודאי שהוא לא היה נכתב ללא בקשתו והתקלתו והנדורו של חברינו בלפור, ומאחר ובלפור אינו גם המיילד וגם השושבין, שירי זה מוקדש לו אישית ופורמלי. לשיר קוראים שליחות, לא רציני. עת נתבונן על העולם מהירח, על יבשות והימים האדירים, בין הירדן לים נבחין באי פורח, חלקת גן עדן, עטורת אלפי שירים. עת נתבונן מעיר דוד על הירח, עם חיוכו המסתורי, צבא השנים, זה שתמיד בוחן היטב פני כל אורח, מהבריאה ועד לאלו הימים, אזי נבין את שליחותנו בארצנו, את תפקידנו בשרשרת הדורות, להיות נדבך אשר ממשיך את קיומנו, בהדליקנו במחשך אלפי אורות. תודה לאשר.